כשאנחנו אומרות יש מחיר, אז השאלה היא מי משלם את המחיר, מי סופר את המחיר, ומול מה עומד כמובן המחיר הזה. ואז פתאום התמונה היא מאוד משתנה, כי זה, מה שהראיתם זה המון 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 כסף. אבל אני חושבת שהדיון הוא פשוט, זאת אומרת, זה, הסיבה שהעלויות האלה לא נחשפות, זה משום שהדיון הוא לא שם. בסוף זה לא משנה כמה הכיבוש עולה. ואני אסביר למה. כי תחשבו על זה, מדינת ישראל קיימת שני שליש מזמן קיומה עם הכיבוש. כפול זמן כמעט מהזמן שהיא קיימת בלעדיו. מבחינת זהות... אבל מי סופרת? מתמטיקאית מאוד קטנה, מאוד קטנה. אבל ללא ספק אנחנו מסכימות שבאמת מבחינת זהות, יש פה חלק עצום, קודם כל יש חלק עצום מהציבור שלא, בכלל לא מכיר מציאות אחרת, לא יכולה לדמיין מציאות אחרת, לא, ולכן לא מבינה את המצב הקיים כמשהו לא תקין, כמשהו שהוא מעוות, כמשהו שהוא, אפילו אני אגיד בעייתי, כי זה פשוט המצב נקודה. זאת אומרת, זאת מדינת ישראל, זה נכון, זה נכון בכל הרמות, גם לגבי התפיסה של הפיזיות של מדינת ישראל, זאת אומרת, השטחים כחלק מהמדינה, זה לא נתפס באמת באמת במיינסטרים הישראלי, שיש לו כמובן חלק ממנו מורכב מהפוליטיקה והתקשורת, שזה סוגיה מאוד משמעות, זאת אומרת, התקשורת היא גורם מאוד מאוד דומיננטי פה, אבל המיינסטרים הישראלי לגמרי, לא תופס את השטחים כשטחים, אלא כחלק ממדינת ישראל, יש פה את הבעיה הזאת של הפלסטינים, כאילו זה מין משהו גם שהוא לא, הוא מאוד מאוד לא מוגדר, משום שבאמת הפלסטינים והכיבוש, לא רק העלות שלהם לא נראית בתקשורת, הם בכלל לא נראים בתקשורת, הם פשוט לא נראים, אין אותם. זה לפי סקר מחקר של הרשות השנייה מלפני המכרז המחודש לערוץ 2, כשהוציאו מחדש את המכרזים, הם עשו מחקר ראשון מסוגו בארץ שקראו לו מי ומי על המרקע, שהם בדקו את הפריים טיים של הערוצים המסחריים שעליהם הרשות השנייה ממונה, כי בישראל, כמו בישראל, הסטארט-אפ, אחד הסטארט-אפים שלנו זה שלכל כלי תקשורת יש חוק משלו, פוליטיקאי ממונה משלו, מועצה משלו, רשות משלו, וחוקים אחרים שלפני, כאילו חוקים פנימיים שלפיהם הם עובדים. אז הרשות השנייה ממונה על ערוץ 2 וערוץ 10, והיא בדקה במשך 19, זה מחקר מאוד מאוד רציני, במשך 19 שבועות היא בדקה את הפריים טיים, שזה שעות צפיית השיא, ופשוט ספרה ראשים. עזבו כרגע את הייצוג האיכותי, נדבר בייצוג כמותי. וערבים באופן כללי נראים על המסך בישראל, אגב, סוגריים, בדיוק באותה מידה כמו חרדים, זה לפני פסטיבל הדרת נשים, אז בטח ראו קצת יותר חרדים. ערבים כולל פלסטינים נראים בישראל על המסך בפריים טיים 0.2%. ככה לסבר את האוזן מבחינת הנוכחות שלהם בכלל, זאת אומרת כשאת צופה בטלוויזיה את מקבלת הרי את תמונת העולם, גם בחדשות, גם בבידור, גם בדרמה, גם בריאליטי, כמובן בריאליטי, שזה המציאות בהי הידיעה. 0.2%, ככה שהכיבוש הוא פשוט, הוא פשוט לא נמצא, זה לא כמה הוא עולה לנו לא נמצא, הוא לא נמצא, זה הוא, זה אנחנו, יש לנו כאלה אנחנו, יש לנו, לא יודעת מה, אנחנו בתפיסה של הישראליות, אנחנו איזה מין אשכנזי עם איזה גוון מזרחי קל, פולקלוריסטי, גברי כמובן, ויש לו נגיד הכיבוש הוא סוג של הייתי אומרת רסטות. כאילו זה, מה שזה, פשוט. זה אנחנו מקבלות ומקבלים את עצמנו עם כל החסרונות שלנו ועם כל ה... זה גם עידן כזה שאנחנו צריכות לפעול למען קבלה עצמית. שינוי, אבל שינוי שהולכים... מהות השינוי בעידן שלנו זה שהולכים לטיפול והטיפול עצמו מחליף את השינוי שצריך לעשות. ואני לגמרי לא צוחקת בעניין הזה, זאת אומרת מבחינת הזהות הישראלית הכיבוש הוא לגמרי חלק מהישראליות ובאמת אין סיבה לשנות אותו. משום שהוא גם כמו שחוזרות ואומרות ואני עוד לא צריך אותי בשביל זה, שהוא באמת בסוף ביום יום, הוא לא מפריע במובנים נגיד אין אינטיפאדה ואין זה ולא נהרגים ורק אנחנו הורגות והורגים אחרים, אז כאילו זה סך הכל בסדר, זה לא כזה שנגיד מתים אנשים אז צריך לראות איך מתמודדים עם זה.
עכשיו, הדבר השני ברמה הזהותית שהוא דרמטי לעניין הכיבוש, זה שהוא הוא מחזיק אותנו, זאת אומרת, זה כמובן ביצה ותרנגולת, כי זה אחת הסיבות שאנחנו ממשיכים לתחזק את הכיבוש, אבל גם אחד הדברים שהכיבוש ממשיך לתחזק אצלנו, זה תודעת הקורבן. זאת אומרת, התחרות בינינו לבין הפלסטינים על מי יותר קורבן, מי יותר צודק, מי יותר אשם. בדינמיקה של הקורבנות, אלה שני הקצוות, כאילו קורבן ואשם. ואנחנו בין שני הקצוות האלה. עכשיו, בין קורבנות אין סולידריות. אין שום יכולת לייצר סולידריות בין קורבנות. עכשיו, הדינמיקה הזאת היא כבר לגמרי מוטמעת כל כך חזק בתוך החברה הישראלית, שהתחרות הזאת כבר לגמרי קיימת גם בתוך החברה הישראלית. כי גם החרדים נניח שהחילוניות והחילונים תופסים אותם כשיא הפרזיטיות עלי אדמות, אבל הם עצמם לגמרי חווים את עצמם כקורבנות. אם תשמעו את משה גפני, חבר הכנסת, יושב ראש ועדת הכספים, מתאר איך הוא יושב כל כך הרבה תקציבים, והוא רואה כל הזמן בעקביות איך החרדים מקבלים הכי פחות כסף, כאילו בכל תקציב ותקציב באופן קבוע. עכשיו, אני לא אומרת את זה בסרקזם, כי אני מודה שאני לא יודעת. אין לי יומרה לדעת אם זה נכון או לא נכון, אבל העובדה היא שזאת החוויה החד משמעית שבתוכה הוא ומן הסתם הציבור שלו חיה. למותר לציין שעכשיו שמעמד הביניים הוא סופית, חשבנו שזה דבר טוב כי זה כאילו הוציא את מעמד הביניים לרחוב, עכשיו גם מעמד הביניים הוא בתחושת קורבן מאוד עמוקה, כי הוא זה שנושא בנטל ומשרת, יש לו תעודות ולמרות זאת הוא לא גומר את החודש, זאת אומרת, כאילו סופית, אין... עכשיו צריך להגיד פה על התפקיד, בהקשר הזה כמובן התפקיד הפוליטי שמשחק הכיבוש, להגיד רק מילה לתוך עוד דבר לתוך הפאזל של מעמד הביניים, מעמדו היום והקשר שלו לנאו-ליברליזם, שדבר מרכזי שלא הזכרתם זה שהשיפט הגדול של מי שמכונה מעמד הביניים, שזה שוב, זה מסה אשכנזית משמעותית שהייתה דומיננטית פה, מי שהניע את כל הדבר, זה קבוצה שהייתה דומיננטית בתקופה שלפני, אני אגיד, הייתה דומיננטית גם מבחינת כאילו בניית המדינה, אבל אחר כך ההתפתחות הפוליטית והחברתית שלה, השבר, התפנית הגדולה שלה לנאו-ליברליזם הייתה במהפך, לקחו להם את השלטון. זה אנשים שכשלקחו להם את השלטון, הם פשוט, כאילו לא נשאר להם מה לעשות פה, כאילו. עכשיו, אז הם הלכו לעשות כסף. הם הלכו לחפש את הספרה הפרטית הזאת, כי את הספרה הציבורית פשוט לקחו להם. הספרה הציבורית הייתה שלהם, ממש, אבל בעלות גמורה ומוחלטת. וברגע שהיא נלקחה, והיא נלקחה לבלי שוב, בהרבה זמן, הם פשוט הלכו ופעלו... מה שאנחנו היום הגלגול של זה הוא לעשות לביתם. הם עשו להרבה ביתם. עכשיו, הדבר הזה גרם, זאת אומרת, שוב, זה הכל ביצות ותרנגולות. אין ספק, הנאו-ליברליזם גוזל בלי מלחמות. אבל הקפיטליזם במהותו, וודאי הקפיטליזם המוקצן שאנחנו חיות וחיים בתוכו ואיתו, הוא בעצמו כיבוש. זאת אומרת, יש אחדות אידיאולוגית, בין הכיבוש של שטח ולהחזיק שטחים אחרים ואנשים אחרים, לבין הקפיטליזם, האידיאולוגיה היא אותה אידיאולוגיה, אידיאולוגיה של התרחבות, של תפיסה, של צמיחה, זהו בדיוק, זאת אומרת, יש את הכלכלן הבריטי הזה, שאני לא זוכרת איך קוראים לו, שיש לו הספר הזה, סגסוג בלי צמיחה, שהוא מדבר על זה במונחים של איכות הסביבה, של קיימות, של כאילו להפסיק לבזבז כל כך הרבה משאבים, אבל זה נכון שההיגיון של צמיחה, כל הזמן לגדול ולהתרחב ולתפוס יותר, ושיהיה יותר כוח, ויותר כסף, ויותר משאבים, ויותר ויותר ויותר, זה פשוט עובד עם הכיבוש אחד לאחד. אין דרך, כמו שאין דרך שבעלי ההון, או לא משנה, כאילו, אנשים שיש להם הרבה כסף והרבה כוח, יוותרו מיוזמתם, על נכסים שלהם, על כוח שלהם, על יכולת שלהם. זה אותו דבר כאילו שאין מצב שמדינה שהיא בעמדה פריבילגית, וזה דבר, זאת אומרת, היא לא בחוסר ברירה, חוסר ברירה זה מצב אחר, כמובן, לגמרי. אבל במצב שהיא לא בחוסר ברירה, אין מצב שהיא תוותר על נכסים, שהיא תופסת כנכסים, ולכן תכף, כשאני אסגור את זה, אני אחזור ואגיד,
את מה שאני חוזרת ואומרת, זה לא דיון אובייקטיבי על כסף. זה לא שאילו רק היה לנו את הלא יודעת מה, סך הכל נחמת ונגיד, אני לא יודעת, מכל מה שאמרתם, 200 מיליארד שקל ב... לא יודעת מה, 20 שנה האחרונות, סתם, מספר, כי אין מספר הרי. אז כל הזה היה נראה אחרת. זה היה נראה אחרת, אבל זה לא יכול, כי זה לא... אין שם אנשים, אין שם, זה בטח ובטח אצל מי שקובעים קודם כל, והייתי אומרת קובעות, אבל אין קובעות. לצערנו לא. זה... כשיש פמיניסטית צרפתייה שאומרת שכשהיא תראה הרבה מאוד נשים בינוניות בתפקידי מפתח, אז היא תדע שיש שוויון, אבל עוד אין הרבה מאוד, יש רק מעט. אז עוד לא... עוד לא באמת. כן. אז הכיבוש משחק את התפקיד הפוליטי הכפול, שמצד אחד הוא בלתי נראה, והוא חלק מה-DNA שלנו, והוא לא נוכח, והוא לא מדברים על העלויות שלו, ולא על שום דבר שלו. ובתפקיד הזה שלו, אגב, אחד הדברים הגאוניים שמתרחשים, בגאוניים במובן הרע ביותר של המילה, הוא שאנחנו כולנו חניכות וחניכי כיבוש. זאת אומרת, כולנו עוברים חניכה לתוך הכיבוש. כולנו משרתות ומשרתים בצבא, צבא שהוא צבא כיבוש, שזה היום, שוב, לא צריך אותי בשביל... מה הוא? כולנו עברנו דרכו. כולנו עברנו דרכו. אני מדברת שוב על החלק שכן משרת ו... משרתת בצבא. לא, זאת אומרת, חלקנו משרתים דרך הילדים שלנו, ילדות שלנו, נכדות ונכדים שלנו. הוא לא הולך לשום מקום. כולם עוברים את בית הספר הזה, שהוא בית ספר גם היחס שלו לפלסטינים, אבל באופן יותר עמוק, כולם עוברים, זאת אומרת, בגלל זה אנחנו אזרחיות ואזרחים מוחלשים. כי אנחנו כולנו עוברים את הבית ספר של ההיררכיה של הצבא. זאת אומרת, כולנו לומדים במשך 3 שנים או 2, תלוי, או 8, תלוי כל אחת במסלול שלה. את השיעור, מגיל מאוד צעיר, בגיל 18, שהמוח עוד לא סגור והאישיות עוד לא לגמרי מפותחת, אנחנו לומדות ולומדים צייתנות מהי. והרבה מאוד מאיתנו עוברים, הצייתנות הזאת עוברת דרך הכיבוש באופן מעשי ומוחשי. שכל הדיון על... שאין כמעט בישראל דיון על סרבנות, שאין כמעט דיון על המחיר, למשל הרגשי, הנפשי שעוברים, אז מדברים קצת על החיילים כילדים וכל הדבר הזה יש, שאז אנחנו אומרות גם יש בעיה לדבר הזה, כי כאילו אנחנו בעצם צריכות חיילים גיבורים, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שיהיו לנו חיילים ילדים, כי אז וכולי וכולי, זאת אומרת הלופ הפנימי הזה שנהיה כבר בתוך השיחה הזאת. אז מצד אחד הכיבוש הוא המובן מאליו, ומצד שני, באמת הכיבוש נשלף כל פעם שצריך אותו למשהו קונקרטי, למרות שאיראן באמת הרבה הרבה יותר אפקטיבית, אני לא יודעת למה אמרת שהיא נשלפה מהבוידם, היא כל כך לא בבוידם, היא כל כך חיה, בועטת, נוכחת, ובטח בטח באמת אצל, יש לנו ראש ממשלה שזה באמת כאילו לפי דעתי הדבר באמת היחידי שממש מעניין אותו, זה אין פה, זה ממש לא בבוידם. אבל הקשר בין איראן לכיבוש הוא אותו דבר, זאת אומרת זה לא משנה אם זה איראן או הכיבוש או זה בדיוק המקום הקורבני הזה שבו אנחנו מאוימות ומאוימים באופן קיומי, קיומי, כל הזמן המילה הזאת קיומי, זאת אומרת קיומנו בסכנה, מה שמחזיק אותנו כל הזמן בעמדת הישרדות שבה אנחנו לא, בטח ובטח לא יכולים לוותר על שטחים ויעלה כמה שיעלה, כאילו באמת יעלה כמה שיעלה, זאת אומרת כל אחת ואחד מאיתנו יודע שיש בחיים שלה ושלו דברים ש... או שאין להם מחיר, יש גם כאלה שאין להם מחיר, אבל יש גם כאלה שהמחיר הוא גבוה אבל אין מה לעשות, זאת אומרת חולשות אופי למיניהם, נגיד את אוהבת נעלי, איך קוראים לו, ההוא מסקס והעיר הגדולה, המעצב עם הסטילטו, מנולו בלנקו, בדיוק. אז עולה ים של כסף, את חוסכת במקומות אחרים, מה לעשות? זה מה שזה עולה. המקום שבו מדינת ישראל תקועה עם הכיבוש הוא באמת עמוק במידה שהוא קשה להבין אותו. זאת אומרת, למשל תחשבו על כל הבעיות שמצטברות לנו בשנים האחרונות החדשות יחסית. העובדות והעובדים הזרים, או עכשיו נניח משבר המאגרים האפריקאים.
זה דבר שהוא, אני אפשר ממש לראות איך הכיבוש צובע אותו. גם ביחס אליהם, גם ביכולת לתפוס כאילו בכלל, הפחד, היכולת לתפוס פליט, קורבן, מישהו שהוא באמת כאילו בסכנה, שהוא לא אנחנו, כי כל הזמן אנחנו אלה שבסכנה, אנחנו בסכנה שהם יהיו 600 אלף ותכף כאילו, בכלל הבעיה שלנו לא תהיה הפלסטינים, אלא בכלל תהיה האפריקאים שמאיימים לשטוף אותנו ולצבוע את כולנו בשחור. כאילו כולם נערמות על הכיבוש. הכיבוש תקוע ככה, ועליו נערמות הבעיות שאין לנו משאבים, יותר ממה שאין לנו משאבים כלכליים להתמודד איתם, אין לנו משאבים רגשיים להתמודד איתם. זאת אומרת, אנחנו ציבור מוטש, סליחה שאני אומרת, ואני לא אומרת את זה במקום קורבני, אבל באמת ציבור מוטש שכל החיים כאילו, זאת אומרת, תחשבו על זה, זה מדינה של פוסט טראומה מאלף עטף. או שהיינו בשואה, או שהיינו דור שני, או שהיינו במלחמות, או בפיגועים, או גם, גם, גם וגם. או שעלינו לארץ ממדינות מזרחיות, שם כאילו להלן מזרחיים שהתנהגו אלינו, כאילו שתפו אותנו ב-DDT, שמו אותנו במעברות, אנחנו דור שני לדבר הזה. זאת אומרת, מאיפה שלא תסתכלו על זה, ניצולי השואה פוטנציאלי, כן. עכשיו, את ההיגיון הקפיטליסטי, עכשיו, זה דבר ששוב אי אפשר להפריז בחשיבותו, וזה באמת שיחד עם ההתפתחות של הניאו-ליברליזם, וזה לא דבר שהוא ייחודי לישראל, אבל בישראל זה עוד יותר ביותר באיזשהו אופן עוצמתי, כי ישראל היא קטנה וריכוזית נורא, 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 זה ההתפתחות של התקשורת. עכשיו, התקשורת קשורה, התקשורת בישראל הייתה תמיד מאוד ממסדית, תמיד, גם בימים ש... לא דיברו במונחים של ריכוזיות, הייתה מאוד ממסדית מאז ומעולם, ומאז שיש תקשורת פרטית, במקום שיהיה נגיד ערוץ אחד שלפחות מקשיב לראש הממשלה, אבל יכול לבקר נניח גופים פרטיים, וערוץ אחד שאומנם לא יכול להגיד שום דבר רע על אף אחד מהטייקונים, אבל יכול לבקר את ראש הממשלה, אז קיבלנו כאלה שבאמת מיישרים קו עם כולם כל הזמן. אני רק אגיד, אני היום כותבת בעיתון הארץ לשמחתי, זה... השמאלני, כאילו, כן. לא, בסדר, הוא בהגדרה... זה נראה לי לגיטימי שיש... מה? לא באותם החברתיות. עיתון עם פיצול אישיות מידי, כן. אבל אני לא מייצגת, לצערי, אינני בעלת העיתון. לא זה ולא אף אחד אחר. אז אני חד משמעית, אני שמאלנית, אבל אני חד משמעית מודיעה לך שיש מעטות, בארץ יש לא מעטות כמוני, אבל מעטות יש בארץ, אבל מעטים אין, יש לא מעטים שמאלנים, אבל במקומות אחרים, זה לא משנה אם הם שמאלנים או לא שמאלנים, זה הם לא יכולים להגיד את זה. זה חד משמעית, אתה יכול לראות, וזה דבר של אם לפני שזה, בדיוק עמדתי להגיד, שביום אחר, כשנדבר בנושאים אחרים, אני אספר לכם עד כמה התקשורת בתוכה, בפנים, הפכה להיות ריכוזית, שבמובן שיש נורא מעט אנשים, וזה אני אומרת בהרחבה, שקובעים מה קורה בתקשורת, מה נאמר שם, מי משתתף ומשתתפת, והאמן לי, שמאלני זה לא. כן, יש מדי פעם, כמו שנניח התקשורת הלכה נגד כאילו האינטרס של בעלי הבית שלה עם המחאה בשנה שעברה, זה פשוט כי לא הייתה לה ברירה. זה היה כל כך גדול, היא הייתה יוצאת לא רלוונטית אם היא לא הייתה משתתפת ומתייחסת. התקשורת יש לה את הדבר הטרנדי הזה שלה, אז אם במקרה פתאום יהיה איזה וייב שמאלני חם, אז יש מצב שהיא תהיה שם. אבל בגדול, ככלל, מה ששואלת ולריה בהתחלה, כאילו, ואומרת למה היא לא מראה את העלויות של הכיבוש, לא רק את העלות הכלכלית, אלא בכלל, כי היא רחוקה מאוד משמאלנות, מאוד רחוקה משמאלנות. אגב, שוב, אין מה להאשים רק אותה, היא לא פועלת בחלל ריק. אבל רמת שטיפת המוח שאזרחיות ואזרחי ישראל עוברים היא גדולה יותר מאשר במדינות מערביות קפיטליסטיות אחרות, משום שיש הרבה פחות תקשורת. בארצות הברית ההיפר כאילו קפיטליזם או הניאו-ליברליזם הוא מאוד מאוד חמור, אבל יש פלורליזם תקשורתי רב בהרבה, יש בכלל פלורליזם רב יותר. זאת אומרת, אם את נורא רוצה, יש עוד אופציות. בארץ את צריכה לחפש את העוקץ. שזה איך להגיד, לא מספיק, ולא באשמת העוקץ כמובן, בשום אופן. אז השאלה היא, צריך להגיד ככה, אם דיברנו קודם על מעמד הביניים
כשהיה מהפך ונושל מהשלטון, פנה לדברים אחרים. צריך להגיד שגם הוא עצמו, שהוא כאילו מי שאנחנו מתרפקות ומתרפקים עליו כהשמאל של פעם, או מדינת הרווחה של פעם, או כל מיני דברים כאלה, מעולם לא שקל לסיים את הכיבוש. ממש לא. זאת אומרת, מה ששאול אריאלי מראה, שהמדיניות של התיישבות מלפני הקמת המדינה נמשכה אחרי הכיבוש, זה בדיוק העניין. זאת אומרת, כל מפלגות השמאל, זאת אומרת, זה לא משנה, זה לא משנה מה הם אמרו, תכלס, הם לא התכוונו ללכת משם לשום מקום. ככה שבאמת לדבר במונחים שאנחנו, יש לנו איזה פנטזיה, אנחנו הקומץ כנראה שיושב כאן חוץ מכבודו, כנראה יש לנו איזה פנטזיה שיש שם איפשהו האנשים האלה שרוצים סלש מסוגלים לסיים את הכיבוש, וזה רק שאלה של אם נביא את זה לתודעה, אם נביא את זה למודעות, אם נצליח להראות ש... ואני חוששת שזה לא, כי אלא אם כן באמת יהיה המצב הזה של תהיה איזה חוסר ברירה נוראית, ויהיה מישהו כמו נתניהו שמצד אחד יש לו רוב בקואליציה ומצד שני ממש אין לו ברירה, דוחקים אותו לקיר והוא יצטרך לעשות משהו, אין סיבה לסיים את הכיבוש. והרווחים שיש בתודעה הישראלית מהכיבוש גדולים בהרבה יותר מכל הכסף הזה. עכשיו בואו נדבר גם על האנשים, בערבית אומרים מין אל-מוסטפיד, כאילו מי המרוויח? יש גם המון אנשים ספציפיים שמרוויחים מהכיבוש. זאת אומרת, הצבא, אם אנחנו מדברות על קיצוץ בתקציב הביטחון, כעל משהו, כאילו זה משהו שנורא נורא נורא חיובי. המון אנשים שלא יהיה להם עבודה. המון המון אנשים שלא תהיה להם עבודה. המון אנשים שהמפעלים שלהם לא יעבדו. אני אפילו לא יכולה באמת לדמיין את כל הדבר הזה. זאת אומרת, בואו נדבר... אני לא, אי אפשר לחשוד בי שאני לא בעד סיום הכיבוש, כן? אבל בואו נדבר על מחיר סיום הכיבוש. זה גם יהיה דבר מאוד מאוד כואב, לא רק בחילופי שטחים לאיזה. אנשים לא תהיה להם עבודה. עכשיו, יש קבלנים. כמה קבלנים עובדים כאילו בהתנחלויות, בהקמת הגדר? כמה חברות הבטחה עובדות אצל צהל בהמון המון כלכלה שהכיבוש מייצר? זאת אומרת, בוא נספור כמה צמיחה יש מהכיבוש. בסדר גמור, שוב, אני לא מגינה על הכיבוש, לא באתי להגן על הכיבוש, אני רק אומרת שיש מספיק אנשים, אני רק אומרת שיש מספיק אנשים שמרוויחים מהכיבוש, בשביל שזה לא יהיה כזה קליר קאט שזה כדאי לסיים אותו. אם לסכם, אני חושבת שהרווחים, שאלף יש הרבה מאוד רווחים שהם, שוב, זה אולי מבחינה רציונלית, אפשר לחשוב שהם לא רווחים אמיתיים מהכיבוש, זאת אומרת, יש עוד דבר שהוא, עוד דבר שכאילו נתון בבסיס הדיון שלנו כמובן מאליו, וזה שאם היה יותר כסף לבריאות, לרווחה, לחינוך, לציבור, והיו פחות אנשים עניים, זה כאילו דבר טוב, אבל זה לא טוב לכולם. ולמי שקובעת וקובע, זה פשוט לא כל כך משנה. זה אפילו לא שזה לא טוב להם, זה פשוט לא כל כך משנה להם. כי זה במסגרת מה שאנשים יכולים להרשות לעצמם, וככה פועלת האנושות למרבה הצער, לפחות האנושות הפטריארכלית כפי שאנחנו מכירות ומכירים אותה, יום אחד שנשים יהיו בשלטון ולא רק לימור לבנת לבד, אז נוכל כאילו לדעת האם זה נראה אחרת או שנשים כוח פועל עליהן באותה צורה בדיוק. אבל כל זמן שאנחנו בחברה שכוח הוא מה שמאפשר פעולה, וכוח הוא מה שמגדיר בעצם מי את, מה את ומה האפשרויות שלך בחיים, זה דבר ש... הוא מנוגד לאנושות כפי שאנחנו מכירות ומכירים אותה. תוסיפו לזה את כל הרגשות הדתיים, את כל המשיחיות החיה ובועטת אצל האנשים הכי חילוניים בפוליטיקה שלנו. אגב, כל זה יושב כמובן בניגוד מוחלט, או לא, כי כאילו יש את הקומה הישראלית הזאת, בזה שרוב הציבור הכללי, ההתנחלויות לא מעניינות אותו כקליפת השום, זאת אומרת, אפשר מחר לזרוק את ההתנחלויות. כמובן שכשהימין יצא בכל הקמפיינים האלה של האנשים האלה שזורקים אותם מבתיהם, אז כאילו יהיה לא נעים. אבל בעיקרון זה לא כל כך מעניין את הציבור שיהיו התנחלויות, זה לא שזה חשוב להם כמו שזה חשוב לימנים הפוליטיקאים. אבל זה מספיק חשוב. ואם נוסיף לזה את הרווחים הכלכליים הנומינליים שיש למספיק אנשים, אז אני ממש לא נעים לי להגיד ששאול אריאלי, רק שבאנו בהתחלת הערב, אז הוא אמר שיש לו תקווה. אז כאמור, אני חושבת שזה טוב מאוד שלשאול אריאלי יש תקווה, וששאול אריאלי ייצר בבקשה משהו שיעבוד. הוא ניסה, אבל זה לא עבר.